הערב אנחנו מפרסמים על מחדל מיגון נוסף בבסיס מרכזי באזור השרון, הנעדר ממיגוניות לשעת חירום. הלל, ואתה מביא הערב את הדברים בפרסום ראשון. נכון, מגי, תראי, אנחנו כמובן לא נחשוף את שם הבסיס, אנחנו לא נעזור לאויב, ואני יכול להגיד לך שבהודעות חיזבאללה ביממה האחרונה, הוא כן טען שהוא כיוון לאותו בסיס, ובנוסף היום הופעלו בו שתי אזעקות. אני רוצה שאני ואת נראה עכשיו את התמונה הבאה, איך נראו החיילים באירוע הזה של האזעקות, תעלת ביוב, לשם המפקדים אמרו להם, תלכו, זה המקום המוגן ביותר עבורכם. בסיס עם הרבה מאוד לוחמים ביניהם, ביחידות מובחרות שלנו, שנלחמו בעזה ובלבנון, כך הם נראו היום באחת האזעקות. אנחנו פונים כמובן גם למערכת הביטחון, ואני יכול להגיד לך בפעם השנייה בחודש האחרון, לאחר שהובטח לנו שיציבו מיגוניות בבסיס הזה במרכז הארץ, ועד כה, גם בפיקוד העורף וגם באגף המבצעים, לא שמו בבסיס אפילו לא מיגונית אחת. כמובן שההורים זוהמים, ואני אגיד לך יותר מזה, גם מפקדים הבכירים באותו בסיס ששוחחנו איתם היום, אומרים לנו, אנחנו מרגישים פשוט מופקרים. ובצדק, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב.